היי, שלום לכולם, לי קוראים דרור, ואנחנו נדבר היום על האקסל. שימו לב, יש לנו פה תרגיל, ובתרגיל אנחנו נפתור את מה שחסר לנו כאן. אם תשימו לב, יש לנו פה מינימום, מקסימום, ממוצע וסך הכל. בואו נעשה את החלק הראשון, את החישובים הפשוטים שלנו. מה שאני עושה, אני מעמיד פה את העכבר מתחת למינימום, מגיע לפה לאזור של הסיגמה, ומחפש את המינימום, לוחץ, מסמן מפה ועד לכאן, Enter, עוד הפעם, אני אראה איך עושים מקסימום, על אותו עיקרון, בא לכאן, מקסימום. לוחץ, שימו לב, האם זה נכון? לא. מכיוון שצריך לסמן אותו מכאן ועד לכאן, ולאחר מכן לחיצה על האנטר. אותו הדבר ממוצע, שימו לב, הפעולות חוזרות על עצמן. ממוצע, אתם רואים שהוא מסמן לי את כל זה, וזה לא מה שאני מחפש. אני רוצה רק את הערכת שמאי ואנטר. סך הכל, אותו הדבר, סכום, מכאן ועד לכאן, ולאחר מכן Enter. מה שאני רוצה להראות, סיימתי את החלק הזה, אני גורר אותו לשאר. אז פה יש לי רק עוד אחד. אני בא לכאן, לוחץ פה על הפינה למטה עם העכבר, לחיצה וגרירה. אגב, אפשר לעשות את זה לשלושתם. אני מסמן את שלושת הריבועים האלו, לוחץ כאן למטה, לחיצה וגרירה, ואז הוא נותן לי את החישוב גם של העמודה השנייה. אוקיי? טוב, שימו לב, כאשר מופיע לנו החישובים פה למטה, אני ביקשתי תמיד לתת איזשהו מרווח. כלומר, ללחוץ פה על קליק ימני, אוסף. ואז הסיבה לכך שעשינו פה מרווח, רבותיי, היא כדי לבצע את המיון שאנחנו תכף נראה אותו כאן. שימו לב, את החלק הראשון עשינו יופי, בואו נסמן, יופי. שימו לב, בני תרשים עמודות המראה את מחיר המחירה של כל ציור. אוקיי, אני חוזר לכאן, אני מסמן אותו כאן, ביקשו פה את ההפרש. אוקיי? אפשר לעשות את זה לפני, אבל בואו נעשה את ההפרש. אוקיי. מה זה הפרש? ההפרש, רבותיי, היא בין מחיר המחירה להערכת שמאי, או בין זה לזה. מה ביקשו פה? בואו נראה. כלומר, אני אומר ככה, שימו לב, אני בא לכאן, לוחץ שווה, זה פחות זה. נכון? הפרש, רבותיי, המושג של ההפרש הוא פחות. ואנטר. גם כאן, אני בא לכאן, לוחץ וגורר. אוקיי? בדיוק. C פחות B. עוד הפעם, אני אראה שוב פעם. שימו לב, אני מראה. שווה, כל חישוב הוא שווה. זה פחות זה. ולאחר מכן, Enter. בדיוק. לוחץ, בא לכאן לפינה וגורר. הפרש, רבותיי, הכוונה היא לחיסור בין שני איברים. הלאה. עכשיו ביקשו ממני, אני עכשיו אחזור לפה, בני תרשים עמודות המראה את מחיר המחירה של כל ציור. שימו לב, המראה את המחיר המחירה עבור כל ציור. על כן, אני בא לכאן, ועכשיו תשימו לב מה עושים. מסמנים את העמודה הראשונה, לוחצים על קונטרול, לא עוזבים את האצבע, ומסמנים את העמודה השנייה. לאחר שסימנתי את שתי העמודות האלו, אגב, מה הם ביקשו? איזה עמודה? תרשים עמודות, אוקיי? הם שתי עמודות מסומנות, ולכן אני יודע שמבקשים ממני עמודות. זה
אני לוחץ כאן אחרי שהן מסומנות, וניקח משהו פשוט, לא צריך להיות משהו מורכב, והנה יש לי פה מחיר מחירה אל מול השם התמונה. בואו נראה אם ביקשו מאיתנו להעביר אותו. לא, אז אמרו לנו לשים אותו, זה בסדר, יופי, ואני מסמן. שימו לב לסעיף 4. לסעיף 4, מעיין את הטבלה בסדר יורד לפי עמודת שם התמונה. בסדר יורד, אולי אצלכם זה היה גם סדר עולה, יכול להיות. אוקיי, אז אני מראה. אם סיימתי פה את התרשים, כאן אני רוצה לסדר את זה בסדר יורד. שימו לב, אני מסמן, אני גולל על העמודה ב-A, כמו שהם אמרו לי. אוקיי, נכון, אז פה אני אעשה את זה, סליחה, פה במיון, מת' עד א'. ייתכן שיגידו לכם בסדר, אם זה בסדר עולה, הכוונה היא מא' עד ת', ואם זה סדר יורד, זה מת' עד א', בדיוק. אז במקרה הזה, יורד, סדר עולה, רבותיי, אני מסמן, מגיע לכאן, מא' עד ת', זה סדר עולה. מעיין וסנן. מא' עד ת', הוא אומר לי להרחיב את הבחירה, אני אומר מיון. ואז הוא עושה את זה מא' עד ת'. אם מבקשים בסדר יורד, אני בא לכאן, מעיין מת' ועד א'. פה ביקשו ממני בעמודה E. שימו לב, כתוב לי כאן, בדוק בעמודה E, אם ישנו רווח מהמחירה. כלומר, אם D גדול מ-0, יירשם רווח גדול. אחרת, יירשם הפסד חבל. שימו לב, אני בא לכאן, ואני שואל את השאלה. רבותיי, ברגע שכתוב לי if, הכוונה היא לתנאי, ל-if, אם. יפה. אני בא לכאן, פונקציות נוספות, if, ופה אני מתחיל לשאול את השאלה. אישור. מה שואלים אותי? אמרו לי, אם זה גדול מ-0, אני לא יודע. אני רושם, לוחץ עליו. אני אומר לו, אם D6 גדול מ-0. זאת השאלה. כאן נשאלת השאלה. כי אמרו לי פה, שימו לב, אם זה גדול, תסתכלו מה שאלו אותי פה. אם ישנו רווח מהמחירה, כלומר, אם D, גם כתוב לי פה, אם D גדול מ-0. אם D גדולה מ-0. יירשם רווח גדול, אחרת, הפסד חבל. אם כן, רווח גדול. אם לא, הפסד חבל. זה כל הסיפור. ובסוף, אישור. האמת שזה באמת נכון, זה גדול מ-0. אבל מה יהיה לי פה שזה מינוס 2,000? יהיה כתוב הפסד חבל, כי זה קטן מ-0. עוד הפעם נראה ככה בזריזות, באים לכאן, פונקציות נוספות, if, אישור. מה שואלים אותי? אם זה גדול מ-0, כן. אז אם זה כן, אז זה רווח גדול, ואם לא, הפסד חבל. Enter, ברגע שעשיתי, אני ממשיך הלאה וגורר. הלאה, אני חוזר לתרגיל שלנו, אחרי שעשינו את זה, בסעיף 6 אומרים, בדוק אילו ציורים נמכרו בהפסד חבל, אילו ציורים ועתק אותם לגיליון 2 באמצעות סינון אוטומטי. כלומר, אני בא לכאן ויש לנו סינון אוטומטי שנמצא כאן. סנן. כמו מסננת. לוחץ כאן ואני אומר לו, תראה לי את כל אלה, מה ביקשו, שמה הם? הפסד. נכון. אני בא לכאן, אני אומר לו, תראה לי את כל אלה שהם בהפסד. כאן. ואישור. ועתק אותו לגיליון מספר 2. שימו לב, הוא סינן אותם. שאלתי ככה, קליק ימני, העתק, בא לגיליון 2, הדבק. העתקתי את הטבלה, פה מרחיבים אגב. אוקיי? חוזר לגיליון 1,
לוחץ, מחזיר אותו לבחירה הכללית של הכל, אישור, כדי לצאת מזה לוחצים על Escape, ויש לנו את התרגיל אחרי שסיימנו את הכל. כמובן צריך לשמור את זה בשם אקסל. קובץ, שמור בשם, שימו לב, זה נמצא בקונן D222, וכאן אני לא קורא לו דרור, אני אקרא לו אקסל. סיימתי, שמור, ובזה סיימנו את התרגיל.